שלום לכולם, כאן אבי קזרמה מגיימרס פרק, וזה פרק 3 של התוכנית שאין השם, של התוכנית שלי, שהיא ההפך מהתוכנית של גיא, של לבד בחושך, והתוכנית שלי יותר טובה מהתוכנית של גיא, ובאה אני משחק משחקים שהם משחקים שמחים, כאלה, לא דווקא שמחים, אבל לא מפחידים או אימה כמו בתוכנית של גיא. אז אנחנו משחקים את אוול בוי, אנחנו בפרק 3, שמי שעקב אחרי הפרקים הקודמים יודע שעכשיו אנחנו חפשים את הפיראט, שיש בתוך המשחק שעושה בלגן לכל האנשים בעיר. ועכשיו בוא נראה מה אנחנו נכנסים עכשיו למערה למצוא אותו. אז יאללה בוא נתחיל, נכנס, enter, קדימה, enter. זה פיראט? Oh, just look, it's the troublemaker, אולי דווקא פיראט. Let's get him, אוקיי. אוקיי, לנו אין שום בעיה עם ה... אתה יכול לעשות כמה קירות שאתה רוצה, לנו יש את האקדח של גדי, כמו אין גדי. היה משהו מאחורה עכשיו ש... דמיינתי. והוא... או, אין אויבים סוף סוף. אוקיי. זה מגניב, זה עם ג'ויסטיק אחד אני מזיז אותנו, ועם ג'ויסטיק השני אני מכוון לאיפה אני יורה. עוד חישוקים. יש פה משהו יכול להיות? אוי, שימה על מעלה את אלפים, לא שמתי לב. נקרא להם את אלפים, למרות שהם נראים יותר כמו כרוב מעופף כזה, עם עין. הנה עוד. שלום כרובים. בוא נמשיך ונראה מה קורה פה. הנה הוא. את האבן אנחנו לא יכולים להרוס, זה מה שסיפרו לנו על גדי, על האקדח שלו, הוא לא יכול להרוס. סלעים. הנה החידה הראשונה שלנו, חידה. מגניב. אתם יודעים למה זה מגניב? זה מגניב כי זה גיים דיזיין טוב. פה מלמדים אותנו כגיים בעיצוב משחק, בעצם איך עובדת חידה מסוימת. ששימו דברים על כפתור, משהו אחר יפתח, בטח בהמשך המשחק יהיה מערכת יותר מורכבת שקשורה לזה. בואו נראה. מי זה? שלום. או לא לא, לא לא, לא לא, לא לא. חשבתי שהוא נחמד. מסתבר שהוא לא. רק מראה לכם איך אנשים עם זקן, נראים כמו אנשים נחמדים. ביי ביי, אטלף. מעניין אם יש פה משהו מיוחד, כי זה עדיין לא שלפתי משהו כזה. זוז גדי. מה? סתם. את זה גם אפשר? יאללה, מגניב. למה לא? מה זה? אהה, אוקיי. אנחנו רוצים שאנחנו ניקח את הסלע הזה. למה אנחנו צריכים לקחת את הסלע? למה אני צריך לזרוק את הסלע על ה... מסתבר שכן? אבל יש לי קיר של סלע בעיר שאני יכול להרוס. קיר סלעים כאילו. צריך לבדוק אם אני יכול לזרוק לזה גם אבנים איפשהו. למצוא אבנים ולזרוק על הקיר שם, זה ישבור אותו. רואים? גיים דיזיין. מלמדים אותי שאפשר לזרוק דברים על הקיר. בוא נראה. יאה! נינגון! בסדר. לא, לא, לא כזה, לא כזה גאון. אוי לא. טוב, אולי תזוזו? Watch out. פוף. לא יודע איך גדי דחף אותי כשלא יפול על הסלעים. Even though you're okay, Odus. Oh man, I didn't know the cave was this dangerous. Hang in there, buddy. I'm coming for you. אוי אוי. רואים, זה חבר אמיתי, איך הוא דחף אותי מצרה, כשהסלעים לא יפלו עליי. אני אוהב את גדי, גדי מגניב. זה גחליליות. זה מגניב! בשביל זה אנחנו צריכים לעשות את הספין. צריך להמשיך אולי משהו?
צריך לצאת את זה פנימה, לא להוציא את זה החוצה. מגניב! מעניין, מעניין מה הכיתוב הזה על הקיר אומר. יש ציור של ינשוף, ו... קונחייה עם מעוינים כאלה, ומספרים למטה, מספרים רומיים. מעניין אם יש איזה... משמעות. מגניב. אני לא חושב שאני יכול להרוג אותו ולהסתובב ורק לעשות לו מין... כן, אי אפשר להרוג אותם, אוקיי. משהו פה למעלה? לא. אני יכול לעוף דרכו כשזה ככה. אוקיי, עומדים על זה ואז הדלת נפתחת שם. מגניב! מגניב. לא הצלחת. יצאתי לדבר שהמוזיקה יותר אפלולית כזאת, כי אנחנו נמצאים בתוך מערה. אוקיי, מה הקטע עם הקוצים? זה הקטע עם הקוצים. אוי, לא! זה מגניב. קול. מה קורה פה עכשיו? זה לא היה קשה במיוחד. זהו? זה מה שאתה צריך כדי לפתוח את ה... אוקיי. בוא נראה, נפלים דרך זה. זה חידה, אוקיי, בוא נראה. בטח ככה. כן, אוקיי. זה עדיין חידות למתחילים כזה, כי אנחנו רק בתחילת המשחק, אז מלמדים אותנו כל מיני קטעים שצריך לשלב בין צורות ולבריק דברים. אוי, אני מפחד ממשהו. זה גדי! פיו! היי גדי! ראה, הוא ביחו כזה עם הידיים. אני גדי! I found you! I'm alive! And so are you! We're amazing! אני רוצה חולצה של גדי. או דמות כזאת, פלאשי או משהו. But calm down, Odus, this is no time to celebrate. Okay, we should probably get out of here before there another collapse. נכון, נכון, קדענו. קדענו לברוח לפני שיהיה עוד איזשהו התרסקות של סלעים. הופכים ל... רק אם פצצה גרעינית יוצאת מהם. פצוץ גרעיני. אוקיי. לא. יריתי יקום מדי. אופס, סורי. לא באמת. לא באמת, גידי. הוא נראה כמו גדי, נכון? הוא נראה כמו מישהו שקוראים לו גדי. נחמד. טוב, אנחנו צריכים להניח אותו פה בטח. לא? קדימה, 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 קדימה. אוקיי, יופי. יותר מהתלפים האלה. מה הגיע לפה? אוי, קופסה! מגניב. ו... ייי! עוד כסף! מה עושים עם הכסף, נכון? אתה מקבל מלא כסף ועדיין לא עשיתי איתו שום דבר. טוב, אנחנו צריכים להניח אותו פה על הכפתור, את גדי. והטראבל מייקר בורח. הבנתם? גדי חייב להישאר פה. אוקיי, גדי, אתה תישאר פה. ואני אחפש משהו. אוי, לא! בא לי לנסות משהו. מסקרן אותי עכשיו. אם אני אשים את זה... פה... לא, זה לא כבד מספיק, אה?
שקדי, בוא לפה. תפתח את זה, תאכל את זה. כי יורידו לי קצת חיים. אנחנו צריכים לשים, להביא לפה משהו, לשים במקום גדי, שהוא תקוע. בוא נראה. את הפעמון. מעניין בשביל מה הפעמון שבחוץ. מעניין מה היה השימוש שלו. זהו. חידה! בוא נפטר ממך. נאכל פה את הגזר הזה. ים ים! ו... נרוס את הדברים האלה. כי יש בהם כסף. אין, יש פה עוד משהו. טוב. נעלה למעלה. נראה על זה. אי אפשר, אה? רק אני יכול לעשות. אוי, לא, גדי! לא! אופס. סורי, גדי. מה, יש פה הרבה חיים להחזיר לי. אני יודע שהם ציפו, חשבו ש... ש... אני ירד לי מלא חיים פה באזור הזה. בוא נראה. פה... אוי, לא, גדי, סורי. אני כל מעיף אותו. מה זה פותח? פה למטה. אוקיי. אז רואים, זה מראה לנו שבעצם יש דברים שיכולים להיות מוחבאים אחרי דברים אחרים. צריך להרוס הכל. אוקיי, say what did you find in here? וואה? Oh no, this can't be good. לא, it can't. זה בצורת ינשוף, הפסל הזה. אוי! אנחנו צריכים להוריד ממנו את המגן ואז לראות עליו. זה הטריק. אוקיי. לא, לא, אתה לא. זה היה הבוס הראשון? וואו, אנימציה פשוט. עכשיו הוא גם אף? לא, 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 תרחק מהמגן שלך. מצחתי אותו. מגניב, אפשר לקחת את זה? אפשר לקחת את זה לאנשהו. תרב איתכם שצריך את זה. אני לא יודע, יש לי הרגשה שצריך את המגן הזה מאיזושהי סיבה. יפ, צריך את המגן הזה בשביל לזרוק אותו על הקיר. בוא נראה. או וואו, what is that? זה נראה כמו אבן, גדי, זה נראה כמו אבן. Look like an ancient owl relic. אה, זה רליק. I've never seen one so pristine. במצב כזה טוב, I can almost feel the energy it emits. But why is it there? אני לא יודע למה זה פה. I'm really curious about this artifact. אוקיי, אני שם לב. I think we ought to bring a fragment of it to the professor. אוקיי. אוי, הנה טרובל מקר. הא, גאטיה. מה הוא אמור להיות? הוא אומר את הכביש או משהו כזה? What is that freaky spider person? כביש. Gas, we need to get out of those of these webs. אוקיי, אנחנו נצא מהwebs בפרק הבא של התוכנית של השם, של התוכנית שלי. אם יש לכם רעיון לשם בתוכנית, תרשמו את זה בתגובות למטה. אולי גם אני אתן פרס על זה, אני עדיין לא יודע אם יש לי מספיק פרסים לתת. בלי קשר לזה, גם פרסים שאנחנו ניתן בתוכנית, אז תמשיכו לעקוב כדעת איזה פרס ומתי. אבל תשמעו לי גם מה אתם חושבים על המשחק למטה. אם אתם נהנים מזה, אם להמשיך עם זה, אם אתם אוהבים את הפינה הזאת. ולייק של סאבסקרייב ועד הפעם הבאה, תעשו חיים. יאללה ביי!